הלך האיש על האדמה החרוכה וראה את כל המראה הנורא. תוצאה של האנושות במיטבה, נודע עכשיו כי העולם טעה. תמונות הזוועה, המוות וההרס הגיעו הבוקר גם לצומת מירון שבגליל. אוטובוס מאסף של אגד מחיפה לצפת היה עמוס חיילים בדרך לבסיס. עומרי גולדין, זכרונו לברכה, היה אחד מההרוגים באותו פיגוע. עומרי אהב מאוד את הטבע, והוא מאוד אהב את זה שבאנו לכאן לגור בטבע, הוא רק פשוט לא הספיק. אני חושב שאנחנו מממשים חלק מהחלומות שלו, בזה שאנחנו נצמדים לקרקע ולטבע. אני לומדת את כל מי שולך, תכונה ליד כל מיין. בחלוף 7 שנים אנחנו חונכים כאן, בגליל התחתון, ביתם של טילדה ואמירם, את נוף משותף. בוסטן השם עומרי, שיהיה ביתם של החולמים על שותפות בגליל, המתייחסים לכל אדם באשר הוא כשווה, הרוצים להשקיע את עצמם בבניין שותפויות ואהבה באשר הן. נוף משותף הופך את אדמת הגליל, שבה טמונים ויכוחים וסכסוכים רבים בין ערבים ליהודים, ליסוד שמחבר בינינו. האירוע שקרה ב-2002 חיזק אצלי את הצורך לעסוק בנושא הזה יותר, וחיזק אצלי את התחושה של הדחיפות שצריך לעסוק בנושא הזה יותר ויותר, וכדי למנוע את מלחמת אחים שיכולה להתרגש עלינו. אם אנחנו לא נעסוק בשוויון, אנחנו נעסוק באהבת האדם ובפיוס. המקום, השם, הבחירה, הכל זה מסמל אך ורק שלום. אנחנו נצטרך להאמין שהאדם יותר יקר מהאדמה. זה יכולה להיות התחלה חדשה של התושבים החיים בגליל, אך התחלה זו אפשרית רק עם אמונה שלמה במטרה. אמונה שלמרות הכעס והכאב היא לא משתנה. נוף משותף מסמל שינוי, הבנה.